פרק בית. ונפן וניסע המדבר דרך ים סוף, כאשר דיבר אדוני אלי, ונסוב את הר שעיר ימים רבים. ויאמר אדוני אלי לאמור, רב לכם, סוב את ההר הזה, פנו לכם צפונה. ואת העם צב לאמור, אתם עוברים בגבול אחיכם בני עשיו, היושבים בשעיר, ויראו מכם ונשמרתם מאוד. אל תתגרו בם, כי לא אתן לכם מארצם, עד מדרך כף רגל, כי ירושה לעשיו נתתי את הר שעיר. אוכל תשברו מאיתם בכסף ואכלתם, וגם מים תכרו מאיתם בכסף ושתיתם. כי אדוני אלוהיך ברכך בכל מעשה ידיך, ידע לכתך את המדבר הגדול הזה זה 40 שנה, אדוני אלוהיך עמך לא חסרת דבר. ונעבור מאת אחינו בני עשיו, היושבים בשעיר, מדרך הערבה, מאילת ומעציון גבר. ונפן ונעבור דרך מדבר מואב, ויאמר אדוני אלי, אל תעצר את מואב ואל תתגר במלחמה, כי לא אתן לך מארצו ירושה, כי לבני לוט נתתי את ער ירושה. האמים לפנים ישבו בה, עם גדול ורב ורם כענקים. רפאים יחשבו אף הם כענקים, והמואבים יקראו להם אמים. ובשעיר ישבו החורים לפנים, ובני עשיו יירשום, וישמידו מפניהם, וישבו תחתם, כאשר עשה ישראל לארץ ירושתו, אשר נתן אדוני להם. עתה קומו ועברו לכם את נחל זרד, ונעבור את נחל זרד. והימים אשר הלכנו מקדש ברנע עד אשר עברנו את נחל זרד, 38 שנה. עד תום כל הדור אנשי המלחמה מקרב המחנה, כאשר נשבע אדוני להם. וגם יד אדוני הייתה בם, להומם מקרב המחנה עד תומם. והיא כאשר תמו כל אנשי המלחמה למות מקרב העם. וידבר אדוני אלי לאמור, אתה עובר היום את גבול מואב את ער, וקרבת מול בני עמון, אל תצורם ואל תתגר בם, כי לא אתן מארץ בני עמון לך ירושה, כי לבני לוט נתתיה ירושה. ארץ רפאים תחשב אף היא, רפאים ישבו בה לפנים, והעמונים יקראו להם זמזומים. עם גדול ורב ורם כענקים, וישמידם אדוני מפניהם, ויירשום וישבו תחתם. כאשר עשה לבני עשיו היושבים בשעיר, אשר השמיד את החורים מפניהם, ויירשום וישבו תחתם עד היום הזה. והעבים היושבים בחצרים עד עזה, כפתורים היוצאים מכפתור, ישמידום וישבו תחתם. קומו שעו ועברו את נחל ארנון, ראה נתתי וידך את סיחון מלך חשבון האמורי, ואת ארצו החל רש והתגר בו מלחמה. היום הזה אחל תת פחדך ויראתך על פני העמים תחת כל השמיים, אשר ישמעון שמעך ורגזו וחלו מפניך. ואשלח מלאכים ממדבר קדמות אל סיחון מלך חשבון דברי שלום לאמור, אעברה בארצך, בדרך בדרך אלך, לא אסור ימין ושמאל. אוכל בכסף תשבירני ואכלתי, ומים בכסף תיתן לי ושתיתי, רק אעברה ברגלי. כאשר עשו לי בני עשיו היושבים בשעיר, והמואבים היושבים בער, עד אשר אעבור את הירדן אל הארץ אשר אדוני אלוהינו נותן לנו. ולא אבא סיחון מלך חשבון העבירנו בו, כי הקשה אדוני אלוהיך את רוחו, ואימץ את לבבו למען תיתו וידך כיום הזה. ויאמר אדוני אלי, ראה,
החילות תתת לפניך את סיחון ואת ארצו, החל רש לרשת את ארצו. ויצא סיחון לקראתנו, הוא וכל עמו, למלחמה יחצה. ויתנהו אדוני אלוהינו לפנינו, ונח אותו ואת בניו ואת כל עמו, ונלכוד את כל ערב בעת ההיא, ונחרם את כל עיר מתים, והנשים והטף לא השארנו שריד. רק הבהמה בזזנו לנו, ושלל הערים אשר לכדנו, מערוער עד אשר על שפת נחל ארנון, והעיר אשר בנחל ועד הגלעד, לא הייתה קריאה אשר סגבה ממנו את הכל, נתן אדוני אלוהינו לפנינו. רק אל ארץ בני עמון לא קרבת, כל יד נחל יבוק וערי ההר, וכל אשר ציווה אדוני אלוהינו.